הלי הנזירה, הבמאי נדב, מכפר סבא, מרכז ישי. אז קודם כל, על הפרזנטציה שלך יוצא מן הכלל, מאוד מאוד מקצועי, פיץ' למופת. ראיתי את הסרט שלך מול העיניים בעצם. כמובן שאני להפיק אותו, אבל זה היה מאוד מאוד רציני ומאוד התרשמתי. גם העיצוב של הדמויות שלך שהוספת הצידה בעריכה היא מאוד, מאוד מבטיחה. עכשיו, לגבי הסיפור. הסיפור, כמו שאמרתי, הוא מעניין ואתה מביא אותנו לעולמות חדשים. זה סוג של סרט בין modern fantasy, gaming, טולקין, שר הטבעות במובן מסוים, ולמנגה יפני. ואני חושב שזה אולי משהו מיוחד לך, שאתה מפתח איזו שפה רק משלך, אבל אני אחזור אחר כך למנגה יפנית לגבי האנימציה. יש לי שאלה והערה מאוד חשובה. יש לך איזו דמות משנית, דים וויק החתול או החתולה. לפעמים היא פועלת בסיפור, לפעמים היא נעלמת בסיפור. אני חושב שצריך מאוד להיזהר מזה. דמויות שנעלמות בסיפורים, כנראה שיש פגם בתסריט. יכול שהיא חשובה לך, אני לא הבנתי לגמרי את התפקיד שלה, לכן אני חושב שצריך לחזק את התפקיד שלה בסיפור, או בכלל לא להשתמש בה. כי אני לא בטוח שעלי צריכה את החתולה שלה, יכול להיות שכן. אז אם כן, אני צריך לדעת למה היא צריכה אותה, ולמה היא בורחת איתה וכו' וכו'. לגבי השפה הקולנועית, יש הרבה מאוד לוקיישנים בסרט שלך, זה סרט באמת נשמע כמעט כמו פיצ'ר פילם, וצריך לחשוב איך אני מתייעל בסיפור הזה. אז אני מציע שתעשה סטורי בורד מאוד מאוד מפורט ואנימטי, כשאני משוכנע שאתה יודע מה זה, וגם לחשוב עם עצמך אם אני זקוק לכל הסצנות ולכל המיקומים האלה. כי זה סרט באמת מאוד גדול והפקה מאוד מסובכת, ייקח לך הרבה מאוד זמן לעשות אותה. לכן שווה לחשוב פעמיים על כל סצנה וסצנה. לגבי האנימציה, ולפי מה שאתה מספר, אני רואה שאתה יודע אנימציה, אבל זה סיפור מאוד ארוך ויש המון עבודה. לכן קודם דיברתי על מנגה יפני. עכשיו זה נכון, אתה תעבוד עם וואקום וזה מאפשר, זה יותר קל, אפשר להגיד, זה הולך יותר מהר, אבל עדיין זה המון עבודה. המנגה היפני הוא מאוד מעניין, כי לא תמיד יש אנימציה מלאה, פריים ביי פריים כמו שאתה מספר, בהרבה מקומות יש לאוט ופוזינג מאוד מדויק, מאוד מעניין, ועל זה הם מוסיפים ספיישל אפקט. אני חושב שאתה צריך לבחון את זה בסיפור שלך, וכמה מהסצנות שלך אתה תעשה אולי פחות אנימציה ויותר סאונד אפקט. או בסאונד, או בהנפשה, או באפקט אלקטרוני גם כן. לא יודע אם אתה עובד באפטר אפקט, או איך אתה עושה את הפוסט פרודקשן של הסרט שלך, אבל אני חושב שאתה צריך לחשוב על זה. לפעמים זה אפילו יותר אפקטיבי מאשר אנימציה מלאה כל הזמן שזזה. עכשיו, לגבי הסאונד, אני שאלתי את עצמי אם אתה צריך דיאלוגים בסיפור הזה. יכול להיות שכן, אבל בצמצום מאוד גדול. וגם אני חושב שזה יהיה הרבה יותר מסקרן, שלא כל הזמן הדמויות מדברות. אולי פה מילה, אולי שם איזה משפט, אבל לא יותר מזה. אני חושב מה שחשוב מאוד זה האווירה שאתה צריך ליצור בסרט, גם ברקעים וגם בפסקול של האטמוספר טרק, הפסקול האווירתי של הסרט, וכמובן סאונד אפקט, אפקטים מיוחדים. בעצם אתה הולך לעשות סרט שזה אפוס מאוד גדול, הפקה מאוד גדולה ואתגר מאוד גדול, אבל זה סרט מאוד חשוב שמדבר על מימוש עצמי ועל חופש בחירה. אז קודם כל אני מוריד את הכובע. ובסיכום, כמה דברים.